אתמול נודע לנו על התפתחות משמעותית בפרשה הזאת, חשוד שנעצר במסגרת החקירה. גיטי קליינרמן, אמו של מוישי, שלום. שלום וברכה. מה שלומך הבוקר הזה? כמעט יממה בעצם, אז אחרי שנודע לנו. אנחנו ביחד עם כל עם ישראל, אנחנו מרגישים שהמוישי שלנו הפך להיות מוישי של כל עם ישראל. ואנחנו, ליבנו רואה את זה, כי אנחנו לא יודעים מה קורה. עדיין זה לא, אין שום דבר מוכח, אנחנו לא יודעים עדיין כלום. אנחנו רק יודעים שיש איזושהי התפתחות בחקירה, מעבר לזה אנחנו לא יודעים. אני מאוד מקווה שבקרוב יהיה לנו בשורה טובה לכולם, ונשמח לשתף אתכם ברגע הראשון. את יודעת משהו שאנחנו לא יודעים? זאת אומרת, אתם כן יודעים מה כיוון החקירה של המשטרה כרגע? אז זהו, אנחנו, אסור לנו לפרסם את הכיוון של החקירה של המשטרה. יש את הצו איסור פרסום, אבל בעזרת השם, כשיהיה איזשהו משהו, קצה חוט והתפתחויות, אנחנו נשמח לשתף. ואני מבקשת שתמשיכו להתפלל על אברהם משה בן גיטל ולהחזיק לנו ידיים, כי הכוח של התקשורת, הכוח של הציבור, הכוח של עם ישראל, זה נותן לנו כוח. וזה מה שיביא לנו בסופו של דבר את מוישי הביתה, חי, בריא, שמח, שלם, בעזרת השם. זאת אומרת, את אופטימית, אנחנו כמובן לא רוצים להכניס אותך לפינה הזאת, ולא רוצים כמובן לפגוע בחקירה של המשטרה, אבל כרגע את מאמינה שמוישי בסדר? בוודאי שאני מאמינה שהסיפור הזה ייגמר טוב. אנחנו חייבים להאמין ככה ולהחזיק לו גם כן את ה... אצבעות שלו, איפה שהוא נמצא, אנחנו לא יודעים מה המצב שלו, אבל עם אמא חזקה, אז גם הילד חזק, וגם יהיה לנו בעזרת השם את הבשורה המשמחת, מהר. זאת אומרת שאתם כן מאמינים שהוא יימצא, ושהוא נמצא באיזשהו מקום, ועוד ישוב לך כמשפחה. בטח שאני מאמינה שאני נמצא באיזה מקום, אין לי ספק. גיטי קליינרמן, כולנו כמובן מתפללים, מקווים שהחקירה תישא פרי. תודה רבה. תודה רבה לכם.